ברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה שהצטרפתם אלינו, נזמין אתכם להצטרף אלינו גם לתכנים נוספים וגם לקבוצות הוואטסאפ והטלגרם שלנו שבהן אפשר לצפות ולשתף בדרך המהירה והיעילה ביותר. כבוד רב לארח כאן שוב את חתן פרס נובל, פרופסור ישראל אומן, שלום. שלום. איתך אנחנו שלום, מיד נדבר... שלום. איתך אנחנו מיד נדבר על הרכיב של התיישבות אזרחית יהודית בעזה כחלק מהפתרון ליום שאחרי, אבל לפני שניגש לשיחה עצמה, פרופסור אומן, כמקובל אצלנו בערוץ טוב, אומרים שלום לאורח, מציגים את הנושא וניגשים לפרסומת קצרה. אז פרסומת ומיד ניכנס לרעיון עצמו. סובלים מבעיות אורתופדיות, פציעה או בעיה רפואית מקבילה? יכול להיות שמגיע לכם תו נכה, חוסך לכם כסף, מקל עליכם בשגרה ויכול להציל חיים בשעת חירום. פנו עוד היום לזכויות ובדקו זכאותכם. פורסמו נתונים מאוד מעניינים, גם מדאיגים ומטרידים, על כך שתושבים מיהודה ושומרון ומירושלים נספרים בין הנופלים, החללים שנפלו במלחמה הזו, בשיעורים הרבה יותר גבוהים מחלקם באוכלוסייה, ואילו תושבי תל אביב נמצאים ברשימת הנופלים בשיעור של כערך מחצית מחלקם באוכלוסייה. והדבר הזה משקף איזושהי רוח. אני שואל אותך מהמקום הרציונלי, הקר, הכלכלני, איך אפשר לנתח ולהבין את התופעה הזו שדווקא מהאזורים האלה הנכונות להקריב, להילחם, היא גבוהה הרבה יותר מאשר חלקים אחרים בגיאוגרפיה הישראלית? מה אני יכול להגיד לך? אנשים שהם גרים בשטחים, הם ברור שזה אנשים אידיאולוגיים, כן? שהאידיאולוגיה היא חלק גדול מהחיים שלהם. הם מקדישים את החיים שלהם לרעיונות שלהם, לציונות למעשה. ואולי בתל אביב זה פחות, כן? בתל אביב זה כבר דור שישי, שביעי להתיישבות יהודית, לעיר היהודית, כן? אז הם לא כל כך... לא כל כך ספוגים באידיאולוגיה, אז... כן. מה אתה אומר על חלקן של ישיבות ההסדר, על רוח הלחימה שמפעמת בהם, על התרומה שלהם ללחימה בשטח? אז זה כבר במלחמת שלום הגליל ב-82, גם כן היה מספר ההורגים מישיבות ההסדר, או מספר נפגעים, פצועים, ההורגים מישיבות ההסדר היה בערך פי 10 מהאוכלוסייה הכללית. אז זה אנשים שכן, כמו שאמרתי, ש... ספוגים באידיאולוגיה ומוכנים להילחם על הרעיונות שלהם, על הרעיון של ארץ ישראל, על הרעיון של הציונות. אני חושב שההמשך קיום המדינה שלנו תלויה בהרבה בחינוך, ברעיונות, זאת אומרת, הרבה אנשים במדינה לוקחים את המדינה כמשהו, מדינה מערבית רגילה, ולא מבינים הרוח הרוח שצריך כדי להמשיך לקיים את המדינה חסרה, אבל מה לעשות, כן, ככה זה.
פרופסור ישראל אומן, חתן פרס נובל לכלכלה, תודה רבה על השיחה הזו. מה שנקרא, לפקודתך המפקד, תודה רבה. וחג שמח, ותודה רבה גם לכם, צופות וצופים יקרים. לפני סיום, נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים, וגם שוב נבקש את עזרתכם להתמודד מול המתקפה המשפטית שמתרגשת עלינו מפני ארגוני שמאל קיצוני, שאוספים כסף כדי לסתום לנו את הפה באמצעות בתי המשפט. את כל הפרטים תוכלו לראות מיד בסרטון, אבל גם עכשיו אני אזכיר לכם שיש קישור כאן מתחת למסך, אפשר להצטרף, לתרום. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל ומכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים. אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. עוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת. איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו. חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.